יש קושיה ידועה שמצאו פח שמן, היה מספיק שידליק לילה אחד. עד למה אנחנו חוגגים לילה לישון? הבית יוסף מתרץ אחד מהתירוצים, ששפכו את השמן וראו שהכת התמלא. עוד הפעם הכת התמלא כל לילה, וגם בבוקר כשראו, כשהדליקו, והשמן נשאר אותו דבר כמו אתמול. אז ראו גם ביום הראשון, ראו את הנס. אחד מהתירוצים. חשבתי טיפה אחרת, שזה מאוד נוגע לנו. בכלל, תתארו לכם ביום הראשון, כשמצאו את הפח שמן, הנשים הרציונליים, היה אנשים רציונליים, והיו אנשים שהתחילו לשמוח. מצאנו פח שמן, בשמחה עצומה, הולכים להדליק. באו אנשים ושאלו אותם, מה זה על פח אחד אתם שמחים, הולכים להדליק? כמה חודשים שלא הדליקו. כמה חודשים. כי היוונים שולטו שם. מחר לא נדליק. כי מחר עוד לא יהיה שמן טהור. ייקח 8 ימים עד שיהיה שמן טהור. זאת אומרת, תם נדליק איזה לילה אחד בלי המשכיות. אין עקביות. לא מלפני כן ולא מאחרי כן. למה, מה הריקוד הזה? מה השמחה? מה הולכים ל... הם אומרו, לא, יש לנו ללילה אחד קצת שמן, אנחנו הולכים להדליק. לא משנה לנו, אחר כך יש המשך, אין המשך, זה לא משנה. אנחנו רוצים אפילו לילה אחד. והם אמרו להם, החבר'ה האלו, לא, מה אתם? למה להדליק? זה סתם, זה... אין פה שום מסר, שום דבר, זה רק לילה אחד. השם נתן לנו אחד, אנחנו נדליק אחד. אמרו, חילול השם שאתם הולכים להדליק, חילול השם. בית מקדש תמה, הכל שבול, מבפנים, הכל הרוס. לא הדליקו אפילו במנורה של זהב, כסף, לא היה, זה היה עץ, כי הכל היה שבור ותמה. אז בנו מכמה עצים פשוטים, בנו, אז אמרו, תחכו עוד 7 ימים, אתם רוצים להדליק את הכת הזה שמצאנו? את הכת הנס הזה? ביום השביעי, כשנדע שלמחרת יהיה לנו כבר שמן טהור מחדש, אז תדליקו את זה. למה היום הלילה להדליק כשאין שום דבר, אין שום המשכיות, אין שום דבר? בואו נחכה, לא הערב. והם אמרו, לא, יש לנו ללילה אחד שמן, אנחנו נדליק. לא משנה, לא מעניין אותנו מה מגיע, מה לא מגיע, מה חשבונות, תזבו חשבונות. אנחנו עושים כמה שיש, כמה, זה מה שאנחנו עושים. אם אנחנו היינו מקשיבים לאנשים הרציונליים שאומרו, סתם לילה אחד זה לא שווה להדליק, לא היה לנו שום נס. אם לא היית שופך את השמן לתוך החנקייה, לתוך המנורה, לא היה מתמלא הכת. או שאם לא היית מדליק לילה ראשון, לא היית רואה בבוקר שנשאר אותו שמן. כשאנחנו עשינו ולא התחשבנו בחשבונות, כן אפשרי, אי אפשר, יש הרבה, יש מעט, זה מה שיש. כמה שיש זה מה שאני עושה. חשבונות שמיים, אל תדע חשבונות שמיים. אתה לא יודע מה יקרה לך. אם היינו שומעים להם, אם היינו מקשיבים לכל הרציונל הזה, שאין רק עם חשבון, רק עם יש המשכיות, רק עם זה, רק אם נסיים, רק עם זה, לא היינו מדליקים, לא היה שום נס. עד לילה ראשון זה השמחה שידענו לחגוג גם כשהיה מעט, גם כשלא היה הרבה שמן, וידענו לשמוח עם מה שיש. אחר כך הגיע נס. אותו דבר יש לנו לעצמנו גם כן הרבה. לפעמים אנחנו אומרים, יש לי רק 5 דקות, מה עם 5 דקות? זה לא שווה. יש לי רק מעט אנרגיה. אין לי סבלנות היום להתפלל. אין לי סבלנות מהאבא. זאת אומרת, אנחנו לפעמים, אל תעשה חשבונות. 5 דקות יש? אוקיי. יש לך 5 דקות? אחר כך שיתמלא הכת, יכול להתמלא את הכת. והרבה פעמים אנחנו עוצרים. לא, אם אני לא אוכל לסיים את זה עד הסוף, אני לא רואה איך שזה יסתדר עד הסוף. אז אני לא מתחיל. למה לא להתחיל? קצת יש. היום... היא לא תגיע לבית ספר, כי אחר כך, אחרי שיהיו ראשון, היא תצטרך לבוא הביתה. אז למה שלא תלך אחד? כי אין לה סבלנות, היום היא אומרת שהיא לא מסוגלת. קודם כל, תלכי, קצת יש לך, תלכי. וכך זה גם איתנו לבד, עם הילדים שלנו, עם כולם זה אותו דבר, אותו חשבון. חשבונות גשמיים, אנחנו צריכים לחשבון. אני אפשר להגיד, אני הולך לקנות, אני לא יודע אם יש לי כסף, אין לי כסף. יש לי מעט, אני הולך לקנות. לא, תקנת לאוברדרפט, והשם ירח לאן זה יגיע. כי בגשמי יש חשבון, יש איינשטיין, תורת התייחסות של איינשטיין, זה פועל, זה עובד, כן או לא, ברוכניות. כשזה אנרגיה שהקודש ברוך היא נותן לנו, שזה שמן, נר השם נשמת אדם. נר השם זה נשמת אדם.
על כל נשמת אדם, על כל דבר, אני לא אוכל, אני כן אוכל, קצת, לאט, מעט, וזה מה שצריכים להתרגל, להגיל גם את הילדים, ש... 80% אנחנו תמיד אוהבים לחזור על זה, 80% זה 100%, זה... שאלה כמה אנחנו שמחים. אני גם מתאר לעצמי, אם היו מדליקים לילה ראשון את הנר הזה, בעצבות, אוי, הכל חרב, אין פה שום דבר, כל הבית המקדש שבור, ותמה, ומדליקים, לא היה קורה ניס, לא, בעצבות לא קורה ניסים. ניסים מגיע רק כשסומכו ורוקדו, ואני מתאר לעצמי שהם עמדו שם ורוקדו, וסומכו עם כמה שיש, עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן. אז פתאום קרה נס, והקדוש ברוך הוא נתן לנו עוד ועוד ועוד. אותו דבר אנחנו צריכים להגיל את עצמנו, ואין את הילדים, כלפי רוחניות, כל דבר ברוחני. קשה לנו, קשה להתרגל, שמירת עיניים, כל דבר. שאנחנו רוצים לחסוך לבנות, אל תגיע, תדעני מטכנולוגיה, אבל אנחנו חושבים, היא לא תגיע, היא לא מסוגלת, קצת היא מסוגלת, אנחנו נוכל ללמוד, למד אותה את הקצת הזה, אבל לא נשלה את עצמנו, לא נחשוב, לא, זה לא השווה, לשמוח עם המעט הזה, וכשיש לנו שמחה עם המעט הזה, בסוף אנחנו רואים, הרבה כוחות, הרבה מעבר למה שאנחנו חולמים שיש לנו את הכוחות. זה... כשאני מדבר לקהל היעד הזה, אני מרגיש את עצמי קטן, מאוד מאוד קטן. כי אני גדלתי בבית, אין שום דבר, לא עשיתי שום צעד שתצריך לעשות איזה מאמץ למען בורא עולם. למען. ואתם, איך שהבנתי, זה, כולכם עשיתם איזה צעדים. הרבה אתם לבד אפילו, הרבה פעמים אני חושב שאתם לבד. הילדים שלי, יש דודים, יש סבים, יש סבות, ולפעמים... זה מאוד קשה, אני חושב לעצמי, עושים שמחה או כל מיני דברים, חג, ופה אנחנו לבד צריך לתת, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לכם, אתם מאוד חשובים לו, הוא נתן לכם הרבה שמן, יותר שמן ממה שיש לנו, אבל מצד שני צריך לזכור שהבית אמור להיות אינטראקציה מהילדים, אמור להיות במקום כל החוויות שהם היו אמורים לקבל, ממשפחה גדולה, משפחה ענפה, משפחה מסביב, צריכים לתת את זה. צריכים לתת את הדעת, לראות שהבית יהיה מאוד נעים, מאוד אטרקטיבית, מאוד חגיגי, מאוד שמח. צריך מאוד להשתדל לראות, כי שם המקום שהם רואים את הבורא עולם. זה הפינה ששם הם מרגישים את הקשר עם הבורא עולם. אז צריך לראות שהכל הבית יהיה יתנהל, עם משהו עליון, עם משהו נעלה, שיש שמחה בבית, לרקוד עם המעט שמן שיש, לרקוד. ופתאום תראו שעוד נר ידליק עוד נר ועוד בלתשובה ועוד במשפחה ועוד במשפחה, זה ידבק. כל עוד שאנחנו נקבל בשמחה את השלב שלנו, גם ידלק 8 נרות, לא רק הנר והשמן הזה, זה גם ידבק, אבל בשמחה. צריך לתת לילדים שיגישו שהם חיים באיזה עולם של שמחה. יש בליל הסדר, אני אקח משהו מליל הסדר כדי מאוד יפה. יש כנגד הבא הבנים דיברת תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. אין יודע לשאול. ולכל אחד ואחד צריך לדבר בסגנון שלו. סגנון שלו. לחכם צריך לנות כמו לחכם, לתם כמו לתם, שאינו יודע לשאול, עד פסח לו. תפתח לו, תעזור לו שיוכל לדבר, שיוכל להקשיב. אבל לכל אחד ואחד צריך סגנון אחר. שמים אותנו, אבא אחד, בתוך ליל הסדר, עם כל הסוגי הבנים, אמרתי, אני הייתי רוצה שיעשו מבחן לכל ילד. אבחון, לפני חג הפסח, נעשה אבחונים, ילד שלישי חינם, בהשתתפות קופת חולים, שנעשה אבחון ולדעת, הוא חכם? הוא תם? איפה הוא? ויהיה אחד כזה ספק, מה הוא? חכם רשע, גם יכול להיות. תחמן. תחמן, כן, חכם ותם זה תחמן. באותיות גם כן, תחמן זה יכול לצאת. מה הוא? איפה הוא? ולא רוצים שום אבחון. תתארו לכם, כשאנחנו קונים הבת המינים, הבת המינים, אתה הולך לשוק, לוקח את רוק עם, עם פלומבה, אתה לוקח לולב, הרב בדק את זה. אם היינו צריכים לקחת ילדים אחרים, לא הילדים שלנו, ולדבר לכל סוג אחר, היה שוק של הבת הבנים. תתארו לכם, שוק של הבת הבנים, היה טעם עם פלומבה, הן של רב והן של פסיכולוג, שהיה משרים שהוא טעם. אנחנו מתיישבים עם כל הילדים שלנו, ויש כל הסוגים, בכל הסגננות. ומה רוצים?
אם היו אבא סוגי אגדות, אבא סוגים, כי אבא היה נכנס לחנות, קונה אגדת חכם, ומדבר, אם חכם, מדבר בשפה של חכם, אם רשע, אבל או מה שמעניין עוד, שזה רק אגדה, אותו אגדה יש לנו לכל הילדים. לך תוציא לכל הילדים את אותו אגדה של פסח. למי זה מיועד? הדפים שיש לנו, את מה שיש לנו, את הדיינו ואת הכל, למי זה מיועד? לחכם? עליך שאני יודע לשם מבין את זה. זה לטעם, איך הרשע מבין את זה. יש לנו את אותו דבר, אל תשנה. זה לא עם כל ילד אני מתיישב עם איזה שיח אחרת. עם אותו אגדה של פסח, אתה מתיישב לכל הילדים, לכל הסוגים. אני אמרתי, כשהיה לי בבית השנה, מילדים בגיל 30 ומשהו, נשואה או חתן, עד הבת הקטנה בת 12, למי אני מדבר? איך אני מנהל ליל הסדר? כזה הטרוגנית, זה כיתה הטרוגנית מעבר לכך. לאיזה סוג דיברתי, מה אני יכול לדבר? פתאום להפוך לגננת לנכדים, ופתאום להפוך לחכם, להתפלפל איתו, ופה לספר סיפור. מה אנחנו יכולים להספיק ליל הסדר אחד של כמה שעות, להספיק לדבר לכולם באותו סגנון, באותו דבר? איך זה יכול להיות? ואם נתנו לנו את התפקיד כאבא לעשות את זה, והגדת לבינך ביום אילמו, סימן שאנחנו יכולים. סימן שקודש ברוך היא עושה שאנחנו נוכל לדבר לכולם. והבנתי את זה. כי יום אחד ניסיתי להידחר, הייתי מבס סדרי ליל פסח אצל האבא שלי, זכרונו לברכה. ניסיתי לזכר, האם אני זוכר מילה אחד שהוא דיבר בליל הסדר? איזה ווד, איזה רעיון, איזה משהו. לא זוכר כלום. דוחר, אולי שהוא אמר משהו, אבל לא זה מה שנמצא לי, זה לא החוויה שלי. אם כן, אני זוכר איך שהוא אמר, נשמת קלחה עם איזה כמה דמעות. היה פליט שואה, ילד לבד גדל, אני גם גדלתי בבית, גדלנו לבד, בלי משפחה. ואני דוחר אותו, אוכל את המצה עם איזה התלוות, עם איזה שמחה, עם איזה קדושה, איזה קרבת אלוקים לי טוב באוויר, מה שהיה באוויר, איך שזה היה. אז הגעתי, אז מה אני זוכר בעצם? ואני מתאר לעצמי שכל האחים שלי זוכרים את אותו דבר. לא משנה כשהייתי קטן, כשהייתי גדול, תמיד זכרתי משהו אחר. לדבר לשפה של המוח, אז צריך לדבר לכל אחד בשפה, בסגנון אחר, ואתה לא מסתדר למי אני מדבר. זה לדבר לקומה העליונה של המוח. אז אתה מסביר, ולפעמים הרב, בתלמוד תורה יכול לעשות את זה יותר טוב מאשר האבא יכול לעשות את זה. או הגננת יכול להסביר להם יותר טוב. אבל התפקיד שלנו להביא בבית זה חוויה, זה מסר, זה משהו מהלב, לא משהו שכלי. זה לא עניין שכלי לעבוד, להביא שכלי. כי בשכלי לא עובד ואתה לא יכול להביא לכולם. אתה יכול לשבת ליל הסדר עם אותו אגדה של פסח, בכמה דפים, בכמה ניירת, והמילים שאנשי כנסת הגדולה תקנו לנו לעשות. מה, איך אני יכול לדבר לכולם? כן, יכול. כי האבא מדבר בשפה אחרת, בשפת הלב, בשפה של חוויה, בשפה של להעביר את הבורא עולם ואת היהדות, יפה, נעים והכל. וכל ילד יכול להבין, כמו הסיפור של החפץ חיים, כשהלך למלך לבכות בפולניה שלא לדבר, אז רצו לשלוח מישהו שמדבר בשפה הפולנית. בשפה הפולנית, אז הוא אמר לו, הוא ילך וידבר איתו ביידיש, הוא דיבר, ורצו לתרגם את זה, אז המלך אמר, לא צריך לתרגם, כי שפת הלב זה אותו שפה בכל השפות. השפת הלב זה אותו שפה בכל הגילים. וכשאנחנו נמצאים, זה לא רק בליל הפסח, לא רק בליל הפסח. התפקיד של ההורים, של אבא ואמא, זה לא תפקיד רק של מוח. בעיקר התפקיד שלנו זה לעשות אווירה של בית, הנימות של בית, החוויה של בית, החוויה של עבודת השם, החוויה שאנחנו שייכים ללגיון המלך, את האשרינו מטוב חלקנו שהם ישמעו ויגישו את זה, זה יותר חשוב מאלף הסברים, כי ההסברים זה הולך לפה ולא זוכרים את זה. מה שיזכרו בסוף, תראו, יוסף הצדיק עומד במצרים, היה לו ניסיון השבוע, ניסיון הכי קשה, אשת פוטיפר, הבנים מוכרו אותו, אחים מוכרו אותו, נשאר יתום, אבא לא מחפש אותו כי לא יודע איפה הוא נמצא, הוא לא יודע דרך שהוא יכול לצאת משם, היה יכול הכל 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 להיות. כשהיה את הניסיון, מה הציל אותו? כתוב
דמות דיוקנו של אביו נראה לו בחלון. נראה פתאום בחלון, תסתכל בחלון, הוא רואה דמות דיוקנו של אביו. וואו, אבא בא לו, בא בפניו. מה זה דמות דיוקנו? יוסף למד עם יעקב 22 שנה. כל מה שיעקב למד, כל ספר מוסר, כל מוסר השכל, כל הלכה, הכל הוא הביא ליוסף. אז הוא לא נזכר פתאום בעד הלכה, הוא לא נזכר הלכה איזה מוסר, איזה רעיון, איזה התגברות. מה הוא? וואו, הפנים של האבא, וזה מה שנתן לו. איך אני יכול לעשות את זה? אני בא מכדי אבא, כל כך טוב, כל כך נעים. הנעימות, השמן שצחתני אימי, זה מה שהציל. לא המלא, לא המילים, לא הדברים. עצם הדבר, כשאנחנו נמצאים והילדים חובבים אותנו, אנחנו צריכים לדאוג איזה דמות אני נותן לילדים שלי, איזה דמות הם יזכרו. אני מנסה הרבה פעמים אני לעצמי לסגור העיניים, מה אני זוכר את אבא שלי, איזה דמות אני זוכר אותו. לפעמים השם ירחם, יש מלמדים שפעם שאלתי ילדים, מה אתה זוכר מהמלמד הזה? אני אומר, איך הוא מביץ, זה מה שהוא זכר ממנו, איך הוא כועס, זה חוויה של ידות לא יהיה לו. אבל כל פעם לנסות, אני דוחה את אבא שלי, נרדם לי על ספר בלילה, על הרמב״ם. זה אחד מהתמונות שעולה לי. אבל כשאנחנו רוצים שיוסף ניצל על הדמות של יעקב, אנחנו אומרים להיות הדמות, והבית אמור לתת להם את החוויה. מחר הם בתוך ניסיון, כשהם בתוך ניסיון, מה יוציל אותם? אז איך אנחנו גורמים לחוויה הזאת לקרוא? אמרתי פעם, אנחנו חושבים הרבה פעמים, אנחנו אומרים כל כך הרבה לא לילדים. לא, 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 לא. קשה מאוד. קשה, קשה להביא כל כך הרבה לא. יש פה בצניעות שצריך להעיר הרבה. הוא יחד ועדינו אל העני מלך, הוא אילם שהכל נהיה בדבור היום. אמן. יש צריך להעיר בצניעות. זה הרבה לא. טכנולוגיה היום, אחת מהמגפות של הדור, של הקושי. וצריך להגיד לא הרבה. ויש לנו הרבה פעמים קושי. איך אני יכול להגיד לא? ואנחנו רוצים שישאר טוב ושיהיה להם נעים. פעם, אתם תבינו את זה יותר. דיברתי לעובדים ועובדות סוציאליות של העירייה. היה לי בכמה העיריות שנתתי. אז, והתחלתי, הם רצו קצת שהם יבינו לציבור החרדי. מה ההתמודדויות, איך הם עובדים. אז רצו שאני אבוא לדבר בתור רב, בתור מבין לנפש, אני אדבר קצת. לגשר, אז שאלתי אותם, איזה יום בשבוע זה יום הכי כיף, הכי כיף לנו, לעם ישראל, אחרי הידם, איזה יום הכי כיף? שבת. היי, איזה יופי, אתם אומרים שבת. אמרתי, אמרתי להם, נבח וככה, אתם תגידו כל יום רק לא שבת, כי בשבת אנחנו בבית סוהר, לדעתכם. קובלים לנו ידיים, רגליים, אסור לעשות מלאכה, אסור לנגוע, אסור לשן, ואסור להדליק אש, וזה. אמרתי להם, אתם אפילו אין לכם מושג. כל ילד חרדי היה צריך להיות לו טראומה משבת, טראומה. כי הילד זוחל על הרצפה, רוצה לנגוע במשהו, צועקים לו, שבת, עושים לו כביש בר אילן בבית, חוץ מאבנים, הכל יש שם. הפגנות, כל שבוע, שבת, לא אומרים לו מקצה, בורר, הוצאה, לא אומרים לו אפילו את המלאכה, שבת, המילה הזאת, שבת, היה צריך לעשות צממורת, כמו שאומר, איזה טראומה, איזה מילה מצא, איזה מילה מפחידה, שבת, ולך, איזה תנוק, במים בשבוע, הלוואי והיה לנו שבת קודש, הלוואי, איזה תנוק, הם לא קולטים ולא מבינים, אז איך זה באמת? יש באמת, חשבתם פעם כמה לוס יש לנו בשבת? ואף אחד לא דוחר את זה, אתם כבר לא דוחרים שזה משהו לא, זה משהו מגביל, שבת זה משהו מגביל, שבת זה משהו שלא, לא, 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 למרות שיש אבות מלאכות, תולדות, וחומרות, ויש שמירת, היום יש עוד חומרות ועוד חומרות ועוד חומרות, כל כך הרבה לא, ואף אחד לא זוכר את שבת כחוויה שלא. איך זה שאנחנו לא זוכרים את זה כחוויה שלא? כי למה? שבת אנחנו מעבירים לילדים, מפה לבינה, הפלאפונים קבועים, אני אומר, הטלפון קבוע, קבועי באמת, אין. אבא ואם הם נמצאים שם, המלך ומלכה, הריח של החריים ושל הצ'ונט, לא משנה מה, אבל הריח של המרק של האמא באוויר, ויש דבח משפחה, ויש קרבת אלוקים לי טוב, אפשר לחתוך באוויר את האווירה הנעימה והנחמדה שיש בבית.
מי מגיש את הלא? מי יודע את הלא? כשיש לנו את הכן, זה כן שמביא אותנו להגבלה. נכון, זה מביא ללא, אבל זה לא ללא. מזל שיש לנו את הלא. אוי ובוי, אם היינו יכולים לנסוע ולהדליק ולעשות את זה, לא היה את החוויה. אם יכולנו לדבר בטלפון כבר שבס, לא הייתה קיימת. אין את זה. אין את המציאות הזאת. אז לא, הבעיה היא לא הלא או הכן. השאלה היא, מה החוויה שהילד יוצא משם? האם שבס יוצאת לו בחוויה של כן, משהו כן, משהו חווייתית, משהו בהגשה, או שבס נמצאת? והאמא היא, אני אומר, הרבה מהמשימה של לתת החוויות, שהכל יהיה נעים, זה התפקיד של האמא יותר מה, והאבא עובד, בשבס נכון, בשבס אנחנו כולם. אמרתי פעם, תחשבו, מה השם של האמא הראשון בעולם? חווה. חווה. אדם הראשון נתן לשם חווה, ויקרא שם אשתו חווה, כי היא הייתה אם כל חי. אבל אם היא אם כל חי, אז השם שלה היה צריך להיות חיה. חיה. למה חווה? למה לעשות וו? התפקיד של האמא לתת חוויות. אדם הראשון כבר אמר לחווה, תשמע, לא חיה רק. חווה זה לתת חוויה לילדים. אבל באמצע השבוע, לא תמיד יש לנו את האפשרות, את היכולת לתת חוויות, אבל אנחנו צריכים לתת. אבל שבס, זה באמת, אפשר להגיש את זה ולהבין את זה, ומי כמוכם יכולים להבין את זה, הלוואי ויכולנו להסביר את זה לעולם עם לאו, לכולם, שבו תמו יראו כי טוב השם, זה רק טוב, אין שום הגבלה. עוד לילה ראיתי, הלילה הכי טוב בשנה, בשבוע זה שבס, אמרתי להם. איזה הכי טוב בשנה? ליל הסדר. ראש השנה, יפה. אני אומר לילה סדר גם, ראש השנה, לילה סדר. כשאני לוקח לילה סדר, לחשוב טיפה, אשת חיים נכנסת לעבודת, עבודת מצרים, עבודת פרח, כאילו חד ושלום, לנקות את הבית, והילדים בחודש ניסן הופכים להיות קורבן פסח. סתירה פה, סתירה שם, פה מים, פה אין אוכל, אל תלך ואל תלך, כאילו צעקות, היינו צריכים לשמוע את לילה סדר ולהגיד, אני בורח חודש לפני כן, לא רוצה להיות שם. איזה חוויה. פעמיים בשנה לפחות, שלוש פעמים בשנה, תנו לנו כאילו, כאילו לילה סדר. כי לילה סדר, שוב פעם, עם המפה, הכל יפה, כל ילד סבלנות לילד. אין טלפון, אני חוזר לזה, לא פלאפון. לא פלאפון, אין טלפון. מה שהטלפון הרס לנו, זה לא פלאפון, רק הפלאפון כבר עוד מעבר לקחת, הטלפון הרס לנו. אתם מכירים את הצלצול של הטלפון? זכרונו לברכה, של הטלפון הביתי עד. יש היום את זה. קראתי פעם, איך, מי המציא את הצלצול הזה? בל המציא את הטלפון, בל. ומה אמרו עליו? שהוא שוגע. כן, באמת היה. מהבית ספר הוא נזרק. בל, לא, בל, כן, איינשטיין, זה כולם. כל הגדולים, אבל אומר ככה, הוא, כשמציא את הטלפון, התיישב, אמר, אף בן אדם לא ירים את הטלפון. יש, אני יושב בבית, מה זה עכשיו? עבודה להכניס לתוך הבית, עבודה. אני יושב עם הילדים, יושב עם הבא, מי נכנס? אני נכנס לדברי חברו, זה אחד מהסימנים של שויט, של טיפש. והמשנה אומרת, מה זה? תן לי להיות פה. אני ממשפחה, אני מהילדים, אני לא רוצה, לא רוצה להיות, להיות זה. אף אחד לא ירים את הטלפון. אז יושבו שבעי חכמי חלם, והם המציאו צלצול נודניק, ועוד לא היה כפתור און ואוף, שאפשר לכבוד ולזה, לא היה ברירה, אם רצית שהצלצול הזה יפסיק, אתה חייב להרים את זה. מי יגלה הפעם אינו של בל, שהיום עוד לפני שמצלצל, בודקים אולי מישהו מצלצל. מה זה, אנחנו בבית, תנו לנו להיות נורמלי. כל הזמן צמודים, צמודים. אני רואה כל פעם, המדה מגיע, כל הזמן, מה זה? איך רוגע? ובבית זה בעיקר. להיות עם הילדים, אמרתי, לילה סדר. מה לילה סדר? לילה סדר וחגיגה. מה החגיגה? אחת מהחגיגות שההורים שמה, המלך והמלכה, יושבים עם הילדים. כל ילד בתורה אומר מה נשתנה. כל ילד יכול להגיד דבר תורה. ויש קרבת אלוקים, אפשר להגיש, דקה, אנחנו מתנתקים. וכל הזמן אנחנו נמצאים, ודי, אמרתי, שהיצר הרע של הטכנולוגיה, זה לא היצר הרע שאנחנו חושבים, רק מה לכלוך מה שרואים שם הוא זה. הניתוק של ההורים עם הילדים, הניתוק של, אם יש, היום אין אנטיסמיזם בעולם כבר, אין אנטיסמיטיות, אין אנטישמיות. אני רואה כשאני נוסע לחול, אף אחד לא רואה אותי אפילו, כי כל אחד עסוק בסקו ואותנו טוב, לבד לבד. הם לא רואים, לא מסתכלים כלום. אני בבית משתדל אפילו לא לתת לילדים,
אני מתחנן, זה לא תמיד פה עובד, שלא ילכו אפילו מפי שלוש עם באוזניות. כשיוצא ספונג'ות, ואני, לא, לא, להיות כ... שאלתי, פעם אמרתי, הבן שלי היום בן 25, מסתור, או יותר, כשהוא היה בישיבה קטנה, עד התחיל את האמפים, והם נסעו טיול למירון. הישיבה נסעה למירון, אמרתי למשגיח, תסתכל על האוטובוס, אתה תראה, 80% בחורים, אין להם אינטראקציה חברתית. אין, פשוט הופכים להיות היום נתק לגמרי, כי כל אחד יהיה עסוק עם האמפי, טלפונים חד ושלם, אבל האמפי שלו, אינפוזיה באוזן, ככה ירד אינפוזיה, וכל אחד נמצא עם עצמו, כל הדרך למנום אחד במקום, שתדברו, שיריבו, שיתפייסו, שיהיה משהו, אינטראקציה, משהו חברתית, שום דבר, נתק. אמר לי, אתה מגזים, תמיד, רואה שחורות. הוא חזר, אז הוא אמר לי, פינק, לא, טעית. 96% היו ככה, לא 80. ואלו היה סוציו-אקונומי מאוד נמוך, או אלו שנגמרו הבטריות. זה מה שהיה. כי אנשים איבדו. והיום כל המחקרים אומרים, כל המחקרים אומרים, הופכים להיות קצת אוטיסטים כל הזמן, כי הבן אדם כבר לא רואה בפנים. אני באמת, אני מבקש סליחה מכל ה... ואחד מהסימנים, רוב הסימנים של אוטיזם, זה שהבן אדם לא שומע כשקוראים לו, אספרגר, כן? אספרגים וזה... כי לא שומעים כשקוראים לו, הם לא יכולים להחזיק את השולדס, את ה... ככה הם הולכים כפופים, צוחקים לעצמם, כן, זה אחד מהסימנים. אני רואה היום אנשים הולכים ככה ברחוב, נראים אותו דבר, ככה בתוך הטלפון, וזה, וצוחק לעצמו וחי לעצמו. כזה נתק, כזה מנותק. ואני חי, הבית שלי, מול אמנות פרידמן, בבני ברק. אולם, מול אמנות פרידמן. אמנות פרידמן, פעם חשבתי על הטלפון, הפלאפון שזה הפרעת קשב. זה היה לי פעם הפרעת קשב. הבן אדם נמצא באיזשהו מקום, הוא במקום אחר. הוא לא נמצא בבית, הוא בעבודה, בעבודה הוא בבית. איפה שהוא נמצא, ויש לי סגולה. סגולה לחינוך הילדים, 40 יום בבית, בלי טלפון, כשהילדים מגיעים הבית, עד שולחים לישון, יהיה ילדים טובים. ואם 40 יום בעבודה, יהיה בלי טלפון עם הבאים יום, יהיה גם פנסה, אני בטוח שיהיה. כי סוף כל סוף, האדם נמצא כל הזמן, תהיה בבית, בוא, נהיה שם. הגעתי מול אמנות פרידמן, אנשים מגיעים לחתונה, במקום להיות לחתונה, תהיה שם, אתה עכשיו בחתונה, תהיה שם. מסתובב בחוץ עם טלפון, מסתובב בחוץ, מגיע, נכנס, מגיע. מי מחפש אותו כל כך דחוף? מי נכנס, יוצא? זה מה שראיתי פעם. היום אני קורא להם יותר אוטיסטים קצת, אבל כי החצה שלי כתוב באותיות גדולות, לא להיכנס שטח פרטי. בכל הבתים שם כתוב, אבל הבן אדם מתכתב בטלפון, ומתתובב, והוא לא רואה כלום, כי הוא עם העיניים למטה, כמו שרמב"ן אומר, שצריך ללכת עיניים למטה, והוא מסתכל ככה, ונכנס לתוך החצה שלי, שטח פרטי, ומתכתב. רציתי לגשת אליו, ולהגיד לו, החוצה, זה שטח פרטי. זאת אומרת, אבא, לא מתאים לך, אתה רב. הוא יצעק אליך, אמרתי, לא, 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 הוא מנותק, הוא לא רואה אותי, הוא לא יודע, אני יכול לדבר איתו, הוא יצא והוא לא רואה אותי. וככה, ניגשתי אליו, אמרתי לו, סליחה, שטח פרטי. הוא המשיך להתכתב ויצא. אבל מה עשה הקודש ברוך הוא? הסיבוב הביא אותו בחדרה אליי אחרי כמה דקות. כי הוא לא יודע איך, הוא הולך, ככה. עסוק בעצמו, לא נמצא. וכשאני חושב שהוא מנותק, אני אומר, אני גם, אני לעצמי חושב, האם אני לא מנותק? נכנס הביתה, משחק משחק עם הילדים, פתאום מצלצל טלפון, ואני עונה, למה? למה? למה אני לא יכול לתת לו את ההגשה? ולתת לילדים, אני אומר, גם לילדים אותו דבר. בואו, תעשה ספונג'ה, תחי בבית. כשאת עם אמפי, את לא חיה בבית, לא מפריע לך שדוחים, לא צועקים, לא כלום, לא. לצעוק, להיות בתוך הבית. הנקודה הזאת, הטכנולוגיה הרס אותנו, את הקשר המשפחתי, את הנעימות של המשפחתיות, את החוויה. ואני לא מדבר חד ושלום, כשילדים נכנסים לטכנולוגיה, השם ירחם, אז הם מתנתקים טוטלי מהבית, הם מתנתקים מאיתנו. יותר גרוע מכל הזעמה שיכולים לראות שם, יותר גרוע מכל הכפירה והפיקוזה שיכולים להיות שם, אנחנו מאבדים בית. כי החוויה של בית, זה בייביסיטר הכי גרוע שיש בעולם המחשב. בייביסיטר הכי גרוע, לכי למחשב, בוא, אוקיי, שקט, יש שקט, אבל אין כלום, אין חינוך, אין חוויה של בית, אין משחקי קופסה,
כמה אני מתגעגע על הזמן של הקורונה. לא למגפה אחת ושלום שהיה. לשבת עם הילדים, לשחק איתם, אתה גם... אני אהבתי את התקופה הזאת. אהבת את התקופה, כן. אתה לא יודע איזה תקופה, לא רק מה זה שמת או לא, אבל היה משהו מיוחד בזה. כן, כשהיינו בבית, שיחקנו עם הילדים. עשיתי פסח לבד, אתה יודע מה זה? רק לבד, אני וישב הילדים. זה היה נחמד. משהו כאלה. אני אומר, לילדים, לתת לילדים. רביעיות בבית, הולכו לישון. מתי שיחקתי איתם רביעיות מאז? ואז קיבלתי על עצמי, אני אעשה, אבל פתאום, טלפון. מוצאים אותי. שבת? שבת זה הכי טוב. זה מה שאני אומר, עוד שבת צריך לנצל. אבל שבת לא מספיק לנו. אני אומר, שבת זה פעם בשבוע. על צניעות. גם על טכנולוגיה, גם באמצע השבוע, הלוואי באמצע השבוע, הלוואי חג הצניעות, אם זה היה קיים, זה היה נפלא. חודש ימים שהיה הכן, לא הלא, לא הלא, הכל זה לא, לא, לא. טכנולוגיה זה לא, לא. אנחנו לא צריכים לתת רק לא, ודאי שיש לא ואנחנו חייבים לתת לא. חייבים לתת גדרים מסייגים, וההורים אמורים לדעת מתי להגיד לא. אין כזה דבר שילד עושה מה שרוצה ומה שבא לו, זה בוודאי צריך לדהר, זה... אבל מצד שני, לתת את הכן, שהבית יהיה חווייתית, חוויה של בית, נעימות של בית, לשבת עם הילדים, ללמוד איתם, לשחק איתם, אני אומר באמת, לשחק, רק לשחק למען משחק. ולמען משחק, אני מתכוון באמת למען משחק. להיות איתם. הייתי פעם, נסו כזה מגבית עם השירים שנוסעים, הייתי בפולניה, והיה שם הרבה זמרים, לקחו את השירים ועשו פאנל חינוכי, גם כן, שאלות ותשובות. אז היו שם זמרים מכל העולם. מכל העולם זמרים והכל. היה גם זמר אחד, אני יכול להגיד בדיוק מתי זה היה, כי הבן שלי עכשיו 19, עד הוא היה בגיל 12. כי היה לו ילד גם באותו גיל. זה היה אז, והוא שאל אותי ככה ברבים. אני מגיע הביתה, מגיע, והבן שלי, מתי שאני שואל אותו משהו, מה שלומך? בסדר. איך היה תלמוד תורה? בסדר גמור. שיחקתם? כן. מה שיחקתם? כדור. אמר לי, שאלה תשובה, שאלה תשובה, שאלה תשובה. אין שיח. אני רוצה שיח איתו, רוצה לדבר איתו, להיות טוב איתו. זה הצלה, זה רק אם אני אחיה איתו ככה, אם בטוב בנימים. כחברי, לא מצליח לדבר איתו, הכל זה שחור לבן, הכל זה על זה. אז הוא אומר לי, אז אמרתי לו, שאלת אותי ברבים, בלי פתק, אני מפחד לענות לך, תתבייש אולי, זה תשובה קצת כואבת, אומר לי, לא, שאלתי ברבים, תענה לי ברבים, לא מפחד. אוקיי, אמרתי, אני אנסה לעשות את זה הכי עדין שיכול להיות, אבל אמרתי לו, אני רוצה לתאר איך נראה כשאני חוזר, הביתה, מתוך הנסיעה הזאת, שנינו נסענו לעבוד. אני באתי לדבר, אתה באת לשיר, שנינו מגיעים הביתה, יש לי גם בן, אותו גיל, שאתה מאה בגיל 12, יש לי גם בן, בואו נראה איך הולך לראות החברה שלך הביתה והחברה שלי. והוא, אבל לא קיבלתי בסדר, שאלתי אותו, מה אתה רוצה שאני אתחיל? איתי או איתך? שאני אתחיל איך שאני חוזר, אוקיי? אני נכנס הביתה. הילד שאל, תתי, איפה היית? היינו שם, היינו פה, היה הזמר הזה, הזמר הזה, אני מתחיל לספר, באיזה קבר היית, באיזה סתם היית אטרקציה, בכל אני מתחיל לספר, אחרי 5-6 דקות שאני מספר, לא פחות מחמש דקות, הם כבר מושכים לי, תראה מה למדנו השבוע, והבת מראה לי מה היא עשתה, הם לא נותנים לי לסיים לדבר, כי הם רוצים לדבר שאני אקשיב להם, מה שהם עשו. אמרתי, אתה מגיע הביתה, איך שאתה נכנס הביתה, תתי, איך היה וזה? שטויות. לא, איפה הייתם? אולי, מה זה? מה למדת? מה למדת? אתה לא תספר לו כלום, לא מצפה לו כלום, כי זה הכל מהילד, הוא רק דורש. מה למדת? איפה היית? מה היה? הוא לא, אתה לא מקשיב לו. בסדר, אמרתי, זה חצי צרה. אתה לא מדבר איתו, אתה אומר, מיד, אבא שלי לא חבר שלי, אבל זה חצי צרה. אחר כך הוא מגיע לבית כנסת, הוא רואה שאתה מספר לחברים שלך שכולם עומדים בפה פעול ואתה מספר להם בדיוק מה שאתה, איפה הלכת ומה זה, והוא מקנה. מה, למה לי הוא לא מדבר ככה?
כי הם החברים שלו ואני לא חבר שלו. זאת אומרת, אתה החלטת שהאינטראקציה שלך איתו זה כן ולא, לא וכן. אתה לא משתף אותו בחוויות שלך, הוא לא משתף אותך בחוויות שלו. זה השיח שאתה גרמת בתוך הבית. מתי אמר לי שמקבל על עצמו, אני בטוח שלא, זה לא עזר, אני לא מאמין שזה עזר, אבל זה האמת. כשאנחנו רוצים להיות חבר שלהם, להיות חבר זה לחיות בחוויות שלהם. לחיות בחוויות שלהם, אנחנו צריכים הרבה סבלנות לכך. הרבה סבלנות. כי אם לא, הם יחפשו להם מישהו אחר. זה לא אומר שאנחנו לא הורים ואנחנו לא צריכים לעשות גבולות, כי זה אבא, אמא, צריך לתת גבולות, צריך להיות סמכותית, וצריך לתת משמעת. כי אם לא נותנים משמעת, לא נותנים סמכות, השם ירחם לאן זה מוביל. זה ההרס הכי גדול. אבל מילה של אחד, מה זה סמכות? ראיתם פעם המילה הזאת, סמכות? המילה סמכות זה, תסמוך. סמוך עליי. אתם יכולים לסמוך עליי. זה הסמכות האמיתית. לסמוך עליי. ויש כן ויש לא, ואפשר לסמוך עליי. אבל זאת בתנאי שאנחנו חיים את הילד. חווים איתו את החוויות שלו. מבינים את העולם שלו. חיים איתו מה עשית, לא עשית. כן, ומתפקדי. וגם כן לדעת, למדת, לא למדת, למה במקצוע הזאת היה ירידה, מה קורה פה, מה קורה שם. אבל מצד שני לא נשכח, האינטראקציה שלנו זה לא רק להשגיח. כי אם זה רק להשגיח, אין קשר, אין חיבור, ואז זה לא סמכות. זה יכול להיות בכוח, אבל לא בסמכות, וזה לא נשאר. אם אנחנו רוצים שישאר, אנחנו צריכים קודם לתת חוויה של בית. חוויה של אבא, של אמא, שחיים איתם. אומר הבעל הטורים בפרשת ויגש. אומר משהו שזה צריך להיות לנו בעצמות ולחיות עם זה. בנימין כאילו גנב את הגביה. יוסף עשה את זה, כאילו גנב את הגביה. יוסף רוצה להכניס אותו לבית סוהר. מי שגנב את הגביה, נכנס לבית סוהר. יהודה לקח אחריות ואמר ליעקב, אם אני לא מחזיר אותו, נאבד משתי עולמות. לא גן עדן, לא עולם הזה ולא עולם הבא. ויהודה נכנס, ויגש אליו יהודה ליוסף, ידבנה עבדך דבר, אני רוצה להגיד לך, אתה תן לו לצאת. למה? כי אם אבא שלו יראה שאנחנו מגיעים בלעדיו, הוא ימות. נפשו קשורה בנפשו. הנפש של יעקב קשור בנפש של בנימין. ואם לא יהיה לו בנימין, הוא ימות. אז תשחרר. כך כתוב בתורה. אומר הבעל הטורים, הספר הטורים הוא תמיד מביא בתנך איפה אנחנו פוגשים עוד פעם את אותו מילה. קשורה. קשורה. אז איפה הוא מוצא קשורה? איוולת קשורה בלב נער. כתוב במשלי שלמה מלך אומר, איוולת קשורה בלב נער. האיוולת, אבל הדברים הרעים, קשורה בלב נער. בלב נער זה קשור. אומר הבעל הטורים ככה, יהודה טוען ליוסף, אתה חושב שאתה יכול לחנך אותו? אתה רוצה להכניס אותו לכלא, כי הוא גנב, ואתה רוצה לחנך אותו. אתה חושב שאתה יכול לחנך אותו? צריך להיות נפש קשורה בנפש, כמו אבא, כדי להתיר את איוולת קשורה בלב נער. האיוולת לא מונחת בלב נער, שצריך להוציא אותו, וכל אחד יכול להוציא אותו. האיוולת קשורה בלב נער. האיוולת קשורה. ואם אתה רוצה להתיר את האיוולת שקשורה בלב נער, שזה קשור עם קשר, אתה צריך קשר אחר. אם אין קשר אחר, אתה לא יכול להתיר את הקשר הזה. אז הוא אמר לו, בגלל שאיוולת קשורה בלב נער, צריך להיות נפשו קשורה בנפשו של אביו, ורק אז הוא יכול. זה לא עניין שיעקב ימות. אתה רוצה לחנך אותו, שלא יגנוב. אז אני מבקש ממך, תן לו לחזור הביתה. כי רק אבא שנפשו קשורה בנפשו, הוא יכול להציל את האיוולת שקשורה בלב נער. זה הבעל הטורים וזה שווה הרבה, ואני אצפה לכם בזה בסיפור. היה לי ישיבה לבחורים על הגדר. שם ירחם, באים מבתים טובים,
חצו גבולות, חצי גבולות והכל. ואני כראש השיבה, כמחנך, ניסיתי לעשות כל מה שיכולתי לעשות, אבל לא מעבר לכך, לא היה לי אופציה. לחנך אתה יכול לחנך עד גבול מסוים, כראש השיבה. לפני החופש, אני שואל בחור, מה אתה הולך לעשות בחופש? הם שוחי רכב עם עוד כמה חבר'ה, לא מהישיבה שלי, לא מזה. רישיון אין לו, זה פשוט מאוד, בחור בן 18, אבל לא, 17, אבל לא היה לו רישיון. שילמתי 110 דולר, זה סכום נכבד. שלושה ימים הם לקחו רכב, השם ירחם, לאחד היה רישיון, וכל אחד כבר ידע איפה הולך לנהוג את הרכב, ולבחור לנהוג רכב, זה גן עדן שלו, וזה עם כל העוצמה, לא היה לי מה להגיד, לא היה לי מה לעשות, לא היה לי למי להלשין, והם האמינו לי, trust me, אז אני סך הכל אמרתי לו, תשמור על עצמך, זה אמירה סתמית כזה, ויכולתי להגיד עוד תהילים כל יום, שהשם יעזור שלא יקרה לו שום אסון, לא ידעתי מה. עובר החופש, פוגשים באלול מחדש, שאלתו מה היה, איך היה, איפה היית, אתה יודע, הם נוסעים למקומות קדושים, כן, גם כן. חרמון, בתוך החרמון יש גם אותיות מירון, אני הייתי אומר להם בישיבה. חרמון זה רק מירון עם חטא, זה חרמון, זה חרמון, אבל הם נצאו את זה לא שינה לי מאיפה ולאיפה, זה היה בסדר. אני ראה אותו בחדרה, הודו לשם כי טוב, ניצל. שאלתי אותו, מה היה? איך היה? לא נסעתי, לא נהגתי. שילמת, נכון? נפסדתי. למה? אני לא יודע, אתה אשם, אתה לא אשם. וואו, אמרתי, אני לא הלשנתי, לא דיברתי. אמרתי, כן, לא התכוונתי שהלשנת לאבא שלי, זה לא התכוונתי לכך. אבל לא יודע מה שקרה עם אבא שלי, מי אז פורים, מי התקופה של פורים, קיבלתי את אבא חדש. מה קיבלת אבא חדש? אני הרמתי טלפון, אבא שלי מרים לי טלפון לישיבה, כל טלפון הייתי רגיל לטלפונים, הטלפונים היו, מה למדו, איפה אתה עומד, מתי קמת, מתי הלכת לישון. פתאום טלפון אחר, אבא שלי מספר לי שהוא בסין וקונה טקסטיל לחנות שלו, נודע לי עכשיו בגיל 18 שהוא עובד בטקסטיל והוא נסע לסין והוא נמצא שם, הוא אמר לי, חצי שעה טלפון, שהוא מספר לי את החוויות שהוא עובד שם בביזנס והוא ישב ומה יש שואו שם, מה קרה לו? זה יבוא לו, הוא קם בטעות בצד ימין, מחר זה יחזור להיות אבא, והוא לא שאל אותי את השאלות אפילו שום דבר. מיום למחרת, אותו טלפון, ועוד הפעם אותו טלפון, אבא מספר לי, פתאום שמתי לב, הוא מספר לי החוויות, ואני מספר לו את החוויות. תשיב את אחרי את הטיול שנסענו שם, ציפרתי לו בפרוטרוט, הראיתי לו את התמונות, שאבא שלי פעם לא עניין אותו שום תמונה ושום דבר, פתאום הוא חי את החיים שלי, וראיתי בתקופה האחרונה, אני מספר לו את החוויות, הוא מספר לי את החוויות, ואנחנו חיים, שתי אחים טובים וחווים ביחד אחד לשני. כשדחנו את הרכב, אמרתי, אני לא הולך לספר לו. לפני כן אני הולך לספר לו, כי אחרת אין, הוא לא ייתן לי. ואחרי זה, אני לא יכול לספר לאבא שלי את מה שהיה כדי חוויה. והחלטתי לעצמי, אני לא אשתף אותו. אני לא אשתף את אבא. זה יהיה חוויה אחת שאני אעשה לבד, בלי אבא. כמה שהזמן התקרב, כמה שהגיע עוד יותר קרוב לטיול. כששאלת אותי, עוד לא סיפרתי לאבא, ועוד החלטתי שאני לא אספר לו, אני לא אשתף אותו בחוויה כזאת, וכדי עוול. אבל כמה שהתקרב הזמן, ואני טוב עם אבא, ונהיינו עוד יותר טובים ועוד יותר טובים, הגשתי לעצמי שאני לא מסוגל היום לחוות חוויה כזאת, מבלי לשתף את אבא שלי. וידעתי שזה יעשה לו לא טוב, ויתרתי על החוויה של הנסיעה ברכב, כי נפשו קשורה בנפשו של אביו, איתי לו את איוולת קשורה בלב נער. אני לא הייתי מצליח, לא יכולתי להצליח, לא היה לי שום אופציה להצליח, כי אין נפשו קשורה בנפשו. אין את המציאות הזאת. הבית ספר מוגבל, כמה בית ספר יכול לעשות? מה אתה יכול? אתה יכול להגיד, אתה יכול לנסות. בית זה ללא הגבלות. אין, יש היום הרבה איוולת. הרבה יבלת קשורה, יש תמיד שואלים, איך אני יכול לנתק מחברים רעים? זה קושה ידועה, בתירוץ אין דרך. אין דרך, מה זה איך מנתקים מחברים רעים? אין דרך, יש דרך אחת. תהיה אתה חבר יותר טוב.
זה גג שיכול להיות. רק זה. שדמו דיוקנו של אביו, יהיה לו יותר נעים. אתם יודעים מי היום החבר הכי רע בעולם? טלפון. תוך דקה יש 100 חברים. כשאני הצגעתי את הישיבה, אחד מהדברים שמעתי הצגעתי את הישיבה, עד התחיל את הספר על הפנים, את הפייסבוק. אני קראתי לזה ספר על הפנים. זה לא ספר הפייסבוק, זה ספר הפנים. אז אמרתי ספר על הפנים. אבל אני דיברתי, ופתאום יש חור בכיס, והכל נופל לחוצה, הכל נודל לחוצה. אני אמרתי מילה, ושם יש איזה social life אחר, איזה חברה אחרת שמדברת. ואין, זה חבר הכי רע שיכול להיות. שם אפשר למצוא חברים שלא מחייבים שום דבר, שמחר אתה לא יודע מי דיברת היום ואתמול, וכל זה, זה הרס גדול. איך אנחנו יכולים לנתק מחברה? להיות חבר יותר טוב. אם אני חבר יותר טוב, אם החבר של בית יותר טוב, אם האינטראקציה יותר טובה, אם הנעימות יותר טוב, אז אומרים, אוקיי, לא צריך שום דבר, וזה היום הדבר הכי מתבקש. דיברנו מקודם מקורונה, שזה היה זמן טוב. אמרתי, אני גם מתגעגע לקורונה, אבל הקורונה זה שם לא טוב ככה. אני הייתי משנה את השם, אם יקשיבו לי. עכשיו יש גל חדש, אבל לשנות שם, מה זה? הבורא עולם סגר את הכל. אמר, אני רוצה שיפוצים. והיה שלט גדול בשמיים, העולם סגור לרגל שיפוצים. לרגל שיפוצים. עבודה, אני לא יודע מה קורה שם בעבודה, ריבית או כסף או איך יושבים. הבתי כנסיות, השם ירחם. מה עושים שם? מדברים בין אדם לחברו, איך נראה התפילה. ואמר, סוגרים, סוגרים בית כנסת. תלמודי תורה. בתי ספר, לא יודעים איך מתייחסים אחד לשני, אם יש בולינג, אם יש לחלשים, איך הולכים ברחוב. הכל סגור, תתראו לכם. היה דברים שנשאר סגור עוד הרבה זמן. המקומות חופש ושדה תעופה, זה הבורא עולם אמר, השיפוץ שם לקח הרבה זמן. אבל הוא רוצה שיפוצים, נשפץ, כשנשפץ, נחזור לשם. מקום אחד יחידי שהיה שהבורא עולם אמר, המקום הזה מוצא חיים בעיניי. בית, כן, הבית, עד הרב, איפה יעשו את השיפוץ? איפה חשבון נפש לעשות שיפוצים לכל? לחדור הבית, השיפוץ אחד הוא כן עשה, בבית. החזיר את ההורים הביתה, כן? אין עבודה, אין יציאה, אין כלום. פה תשבו בתוך הבית, עם הילדים ביחד, לחזור הביתה. והשם האמיתי של הקורונה בשמיים זה לחזור הביתה. זה היה לחזור הביתה, נכון? שלחו איזה וירוס קטן, איזה משהו, סוגרו, סגל. הבורא עולם רצה לחזור הביתה. כי מכיוון שהיצר הרע משתולל כל כך הרבה ברחובות, ונותן כל כך הרבה חוויות מתוקות ברחוב, הכל זה, הבורא שלו אמר, לא, לא, החינוך אמור להגיע מהבית. הילד מתחנך בבית, ואי אפשר, הבית ספר ככה בבית ככה, זה לא יעבוד. אי אפשר לעבוד. בואו תחזור הביתה, תעשו כן שיפוץ אחד בתוך הבית, להיות יותר פנימה. וכמה תנאים היה. היה זמן איכות, אבא ואמא, ישבנו עם הילדים, פחות עבודה, פחות עומס, פחות לחץ, פחות ציפיות. זה גם היה, פחות ציפיות מהילדים, פחות... הכל היה כל כך רוגע. איזה קשר עשה מהילדים? אנחנו נלמד את זה עוד הרבה שנים. הלוואי ויכולנו לעשות את זה, אבל זה נתן לנו כל כך הרבה דברים טובים. והאמא הייתה הכהנת הגדולה, אני אומר שהם היו... לא היינו, אנחנו, אני אמרתי בתור גברים, אם היו צריכים להגיע למקומות העבודה שלנו, כל הילדים, כל היום, לא יודע מה היינו עושים, הכנסת אורחים כזה. נכנסתי לתוך הביתה, הם הפכו להיות מנהלי בית ספר, גננות, ראש ישיבות, והכל, הכל תוך יום אחד, עם דיפלומות, כל אחד קיבל, אבל זה מה שרבון ישראל אמר, רוצה לחזור הביתה, וזה מה שאנחנו צריכים להמשיך ולעשות ולדעת. הבית עיקר החינוך, לא הבית ספר, הבית ספר יכול לעזור גם כן. הבית עיקר החינוך. ועיקר החינוך של הבית זה סמכות כשילדים סומכים עלינו. מתי הם סומכים עלינו? כשמרגישים שהבית מבין אותם, שהבית חווה אותם. ולחוות זה פשוט לחוות, לשבת איתם, לשחק. לדבר איתם. הרבה לדבר. הרבה להגיע. לא רק מתי שצריך להעיר, אז מדברים, כי עד הם יגידו, חכמים העירה להרע ולהטיב לא ידעו. לא יודעים להטיב. לא, לדבר, להגיש. לתת את החוויה, לחיות בורא עולם, לחיות שבתות, חגים, חגים של אמצע שעכשיו מגיע חנוכה, לעשות מזה, לחיות עם זה. הבורא עולם זה לא רק הלא, לא, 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 לא. זה הנימות, המתיקות של דברים. לפעמים קשה לנו גם כן. אני חושב ש...
לכן יש יותר קושי מה שיש לנו בנקודה הזאת. כי אתם עשיתם מסירות נפש. מסירות נפש גדולה. כל אחד ואחד עשה את זה מסירות נפש. וכל אחד עשה משהו שלמותי. אם אני אקרא לזה משהו שלמותי. ממש שלמותית. לקום לפעמים, לעזוב. וזה לא קל. לפעמים זה לא קל, וזה היה קושי. אנחנו צריכים להבין את הילדים שהם גודלים, אין להם את היכולת, אין להם את האנרגיות, אין להם את ההגשות מה שהיה לנו. ואנחנו רוצים שהם יבינו. צריך לתת להם. צריך להכניס להם עם כפית של כסף את החוויה, את המתיקות של הבורא עולם, את הנעימות של הבורא עולם. ולא תמיד יש להם, זה לא מובן מאליו. מובן מאליו, הם מקבלים את זה. שבת היה באלון של דירשו. היה שם סיפור, לא קראתי את זה בעיון, אבל סיפור שזה כל כך משקף, ואנחנו צריכים לעשות את זה, לדעת לעשות את זה, לדעת לנצל את זה. שהיה איזה בית ספר שנסעו טיול, כיתה ז' וכיתה ת'. הם נסעו טיול, וכשהגיעו לטיול הם סחרו את המקום, אבל באותו יום, הבעל הבית שם הזכיר את המקום, גם כן לקבוצת בנות גדולות מציבור החילוני. ולא היה ברירה, נוסעים הביתה, נוסעים בחדרה, אכזבה, אפשר לתאר איזה אכזבה זה. הם חולמו על הטיול והכל, פה היה הגבלה, התורה מגבילה ושוב פעם. אפשר לקבל את זה בכזה, איזה קשה. והילדים באמת כיתרו, איזה מנהלים של הבית ספר, לא חשבנו לפני כן, לא יכלו לדבר, סתם נסענו שתיים, הכל היה בכיתורים והצבנות על זה. קם ילד אחד על אוטובוס, אמר, אני רוצה לדבר, אני רוצה להגיד משהו. הוא קם, לוקח המיקרופון, ואומר, זה יום חג לנו היום. יום חג. היום היה לנו את הזכות להראות לבורא עולם שאנחנו איתו, ואנחנו חיילים שלו, ואנחנו יודעים לתת לו מה שיש לנו. זה יום חג. ילדים, אני רוצה ללמד אתכם שיר, ולמד אותם שיר אשרינו מה טוב חלקנו. שיר שידע, שר את השיר ודה איתם וכל האוטובוס שרת אשרינו מה טוב חלקנו. היום דחינו משהו אחר, לא עוד טיול, אבל דחינו להיות עם הבורא עולם. הקרבנו איזה משהו, איזה קורבן, איזה שמחה, ועשה את כל האוטובוס, הפך את זה לשמחה של קשר עם הבורא עולם. מגיעים לחיידה, לתלמוד תורה, הרב מכיתה ז' יורד לרב מכיתה ת' ורוצה להתחיל להגיד לו, הם המשיכו לשיר, היה אצלנו שיר. גם אצלנו היה. מה היה אצלך? גם שענו את השיר הזה שלנו, מאיפה אתם מכירים? היה ילד אחד, ניגש למיקרופון, אמר יום חג לנו, שיש לנו קשר עם הבורא עולם, תקת בק, אותו ילד של כיתה ז', אותו ילד כיתה ת', ולא פלא, שתי אחים. שתי אחים. והמנהל מתקשר הביתה, מתקשר הביתה, הוא יוצא לשמוע מה הסוד הזה. והם עושים שם דרמה בתוך הנייה, כי הסיפור אמור להיות יותר יפה. אז שהאימא פרטה, עלה עם טלפון, למה? שולחים אותם הביתה, משהו קרה. אם את הטלפון, אמר, אני רוצה לדעת את הסוד הזה. יש לכם שתי ילדים, שתי בנים, נסענו טיול, כולם כיתרו אחר כך, לכולם היה קשה, והם ידעו להגיד על המסירות נפש מה שהיה, להגיד על זה אשרינו מה טוב חלקנו ושאר את השיר. והם מספרת. הלכתי עם הילדים. הלכתי עם הילדים, וקניתי להם, היה חם, קנינו משהו, לא יודע בדיוק, אבל קנה להם משהו. עלו על האוטובוס, ראו כשקנו, ראו שזה הכשר שלא אוכלים. והילדים אמרו, לא אוכלים את ההכשר הזה, זקו לפח, ילדים חזקים היו, מחונכים טוב, זקו לפח, לא אוכלים. הגיע הביתה, ואמא מספרת לאבא, תראה, ילדים טובים, וההכשר שלא אוכלים, והם זקו את זה. אבא אמר, זהו, אז זה הסתיים הסיפור? זה הסתיים הסיפור, זה יום חג לנו. האבא התחיל החגיגה, הוא לקח אותם לסופר, קנו ממתקים כמו לחג, לא פחות מחג, כל אחד שיקנה לעצמו ממתקים. הגיע הביתה, אמר להם, זה יום חג, ובואו תלמדו את השיר של החג הזה. זה חג שהראינו לקודש ברוך, אתם הראיתם לקודש ברוך, שאתם איתו. מתי שלא טוב, מתי שקשה. והוא לימד איתם אז את השיר, אשרינו מה טוב חלקנו. זה השיר שהילדים נטו להדיק את זה לכל זה. זאת אומרת, זה אבא שידע לקחת את הלימון, לעשות מדי מיץ לימון מתוק.
לעשות מזה אינטראקציה, זה אותו דבר. יש לנו הרבה דברים, התורה יש גם לא, וחייב להיות לא. אם אין לא, אין כן. אם אנחנו לא אומרים לא לילדים, אז הכן הוא לא כן. ילד פעם אמר, הורים לא קונים לי שום דבר. היה לו כל צ'אץ' כשיצא, הכל היה לו. אז מה זה? מה שאני מבקש, אני מקבל, הם לא קונים, אין להם ברירה כאילו. אם פעם האבא אומר לו לא, ואחר כך הוא נותן לו את הכן, אז הכן הוא כן, נתת לי משהו. אם אני יכול לקחת ממתקים מתי שאני רוצה, אז מה נתת לו? לא נתת לו שום דבר. לא לוקחים. ועכשיו זה, אתה מקבל פרופוציה של איזה נתינה, של איזה קבלה. אז אותו דבר, אתה אומר, יש לו, ודאי שיש לו, והכל לטובה. וילד לא תמיד מבין למה. היום זה באמת הניסיון הכי קשה לנו, כל אחד ואחד, לא משנה איפה נמצא, החבר שנמצא היום, החבר קשה לנו כהורים, כי אנחנו רוצים את הבייביסיטר הזה, זה כל כך שקט בבית, הם יושבים, משחקים, זה מצד אחד שקט, ומצד שני גם כן, הילדים מנג'זים, וכולם יש, כן, זה ודאי, כולם יש. הם רוצים מצלמות עכשיו, G7, אני לא יודע אפילו יודע, אבל אני שומע את זה כל הזמן בבית, כולם יש, אני מנסה, מתחיל לבדוק כמה זה לכולם, מתוך 60, אולי 7 יש, אבל זה כבר, כולם יש. צריך פשוט להרים טלפון לעוד כמה כולם עם כאלו, ולשמוע שכולם שמו שכולם יש, בזמן שאין. אבל יש הרבה דברים שאנחנו אומרים לעמוד על זה, לדעת לעמוד על זה, כי זה שאול. זה פי פחד, זה ממש שאול. וזה חברים רעים, באמת חברים רעים. היום בכלל צריך לדעת לאן הולכים בלילה. יש גבולות, צריך להשגיח. אבל מצד שני, אם אנחנו רק נהיה בלא, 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 לא נוכל להגיד להם את הלא. הם צריכים לסמוך עלינו, שאנחנו מבינים אותם, ואנחנו חיים איתם. אז אם ככה, צריך להיות, זה לא מובן מאליו. לנו זה מובן מאליו. זה באוויר, מובן, זה לא מובן מאליו. מה שלא מלמד אותם, הם לא יבינו. את הרגש של היהדות, זה לא אוטומטי. היא מבינה, יש בו אירועי להם. לא, הם לא מבינים. צריך ללמד אותם, לחיות עם זה, לחיות עם הגאווה, להנחיל את זה עוד הפעם ועוד הפעם, את הדברים הטובים ומתי שטוב. לעשות הרבה חגיגות. הרבה חגיגות, להביא המון המון מסרים טובים ונעימים וטוב, ולשחק ולהיות איתם. ואחר כך גם כן למות על הלא, כי זה התפקיד, והילדים יקבלו את זה גם כן. הם ידעו שאנחנו דואגים להם ושומרים אליהם. אבל זה לא רק, שמעתי פעם מילה, לא דחו לי ממי, חוסך שבטו, שונא בנו, ואבו, שוחרו מוסר. חוסך, זה גם לשון חושך, זה גם אותיות חושך. מי שמכיר את הילדים רק בחושך, רק נגיע, חושך שונא בנו. ואבו, מי שאוהב אותו, שוחרו, גם בשחרית. שוחרו מוסה זה בשחרית, כשאור, כשטוב, גם אז הוא צריך להכיר את הילדים. ואנחנו צריכים לחיות איתם כל הזמן. לחיות את החיים שלהם, לחיות את החוויות שלהם, להיות חברה, לצאת טיול, לטייל איתם, ללכת לקנות איתם, לתת להם את החשיבות שלהם, שיגישו את החשיבות שלהם, ואז הם לא יצטרכו את שאר הדברים, את החברים, במצד שני, שם נוכל להגיד, גם את הלא, גם את הנקודה, הם לא יצטרכו להפגין, או לעשות, אני צריך את זה, אני צריך את זה, אני צריך את זה. זה מצד שני, וכל הזמן צריך להיות מבוסד, ולהיות חזק על הנקודה הזאת, של לתת בשתי הכיוונים. אמרתי שגם ילד שצריך להמריט, זה גם כן איזו אמירה. אני בעל הבית, אני יכול להחליט, בעל הבית נגד מי? אין פה שתי צדדים של מתרז, אין אף אחד נגד, יש פה משפחה, יש נעימות. והרגע שהיהדות צריך לתת את זה כל הזמן, לקנות את הערכים, לדבר מזה, אבל בנעימות, במשחק, עכשיו חנוכה מגיע, איזה אורות, איזה, בשבוע שלם, כל כך נעים, כל כך נחמד, אנחנו יכולים לשבת איתם, יש פחות בית ספר, אז יותר לבית, אתה צריך להשתדל לחבות טלפונים, לחבות טלפון, בנר השם נשמת אדם. היום צריך להגיד, חצי שעה שיושבים אצל הנרות, מחבים טלפונים, לא יושבים, לא יודע, אני לא רוצה לדבר, אבל שם הבן אדם נמצא עם האור, לראות את זה, מטמין עוד דוחי הבא מן החושך, גם נר השם נשמת אדם, לשבת איתם עם זהירות, קודש הם, הנרות הללו, קודש הם, הם קדושים, הם הכל, וכשאנחנו ניתן להם, אז יש לנו יותר כוח. רוצים שאלות או שאני אלה עוד נקודות? כי אני יכול לענות. אם רוצים לשאול, אז אני... אני רוצה לשאול.
מה שאמת ששתי ההורים עובדים היום, זה אמת, כי לפנס בית, אז צריך היום לפחות שתי מזכרות כדי לסיים חודש, זה כן, זה מובן, וברוך השם שהנשות חיל גם כן הולכות לעבוד כדי לעזור לפנס בית, זה מצווה. אבל שאלת שאלה טובה, יש ילדים בבית, הם צריכים את ה... קודם כל, אבל האמא צריך תמיד לזכור, למרות שהיא יוצאת לעבוד, היא לא אישה עובדת, היא הבית, חווה. אמרתי, כשאני שואל לפעמים, אפילו מנהלת או מחנכת, מי את? אני מחנכת. אז אומר, לא, את יידיש המאמה. שאתה גם עובדת בחינוך, זה גם כן. אמרתי, אף אחד לא יקרא לאמא קניינית. האמא היא קניינית, היא כל יום הולכת למכולת וקונה דברים. היא לא קניינית. היא אמא, יידיש המאמה, שהיא גם עושה קניות. אז יידיש המאמה שגם מביאה כסף הביתה. זה אחד מהמשימות, זה לא שהיא אישה עובדת. אישה עובדת, היא גם מביאה כסף, אבל צריך מאוד לזכור, וזה צריך לזכור, על מה אני אומר את זה? לעבוד עבודה, שאנחנו מגיעים הביתה זכותים, אם האמא עובדת בעבודה, שהיא מגיעה הביתה זכותה, בלי כוח, ואין לו סבלנות לבעל, או סבלנות לילדים. אם אין עד נפש לא פנוי, כי יש לעבודה מעבר לכך, יש קריירה גדולה, ויש עיסוק, אז צריך לחשוב שוב פעם, אם מותר לעבוד בעבודה הזאת. כי זה מחטיא את המשימה האמיתית. כשבאים בוועד התקשורת, אצלנו בחסידות יש ועד התקשורת שמשרת פלאפונים, לגברים, לנשים, עד לנשים, אני כמעט ולא מאשר פלאפון שעובד בבית, אני מתחנן שיקחו טאבלט, שיקחו אייפאד. שבתי למה? אז אני אומר כך, היא עם הילדים בבית. כל הזמן, היא צריכה להיות עם הילדים. אם בזמן שהיא עם הילדים, היא כל הזמן, אם זה משהו קטן, טאבלט היא לא יכולה לגשת כל דקה לטאבלט. כן, זה מונח באיזשהו מקום, האייפאד. אם זה סמארטפון, את מוציאים מהכיס וכל הזמן נמצאים. את לא נמצאים עם הילדים, והתפקיד שלך להיות עם הילדים. אין לך את השמירה הזאת. אז אני אומר, יותר מחמיר אצל אנשים, אצל הגברים, כי יש להם את התפקיד של הכהנת גדולה, להיות בבית, להיות עם זה. אחד מהדברים שצריך לדאוג בעבודה, כמו שצריך להסתכל בעבודה שאין ריבית שמה, אין שאלת ייחוד, עד לגברים יש את ההלכות שלהם שהם צריכים לבדוק, לנשים צריך את ההלכה הזאת לבדוק, האם אני מגיע הביתה, יש לי עדיין הסבלנות, הבעלים גם צריכים אישה, הוא צריך אישה בבית עם חמימות, עם יכולת, עם כוח, עם נפש, והילדים גם כן. ואם הם יוצאים שהם עובדות הרבה שעות, אז מה זה שווה? זה לא שווה, כמו שאמא עובדת עוד עבודה ועוד עבודה. היה איזה אמא שאמרה לי פעם שהיא עובדת עבודה שלישית, כדי לפצות את הילד, למה היא עובדת שתי משמרות, אז היא עובדת שלישית בלילה כדי לפצות אותו, ולקנות לו כל משחק, אבל זה לא, we can replace אמא. אי אפשר, במקום אמא אין כזה דבר. וצריך מאוד היום להיזהה בזה. אני חד ושלום עוד מעט, אני אקבל פה מעזרת גברים, אז שיצעקו עליי, מה אתה גורם להם לא לעבוד? ולא צריך לעבוד, ויוצאים לעבוד, אבל צריך להשגיח ולראות שנשאר מספיק בטריה, כשמגיעים הביתה נשאר מספיק בטריה, או לשים בתנה איזה חצי שעה, איזשהו משהו. יש הלכה מרמנדל רימנבה, הוא אומר, לפני שמגיעים הביתה לאכול משהו קטן. שבוע כתוב, שאחרי יוסף, וישבו לאכול לחם. לפני שמוכרים אותו, מתיישבים לאכול, לפני שמוכרים אותו. כשבן אדם רעב, הוא יכול לעשות דברים מתוך כעס, מתוך הכל. אז הוא מלמד מזה, לומד מזה. לפני שאתה מגיע הביתה, תאכל משהו. לך, תאכל איזשהו רוגל, איזשהו ביסקוויט, ותגיע הביתה. הרבה עשו לאכול, כי עד אתה לא תאכל בבית, כן? צריך לעשות איזה שיעור, ואפשר לעשות מזה מסחרת טובה, כדי למכור. עוגת שלום בית כזה, לפני שמגיעים הביתה, לאכול את זה, להגיע הביתה ברוגע, אבל לא ראה ולא זה. אמרתי גם אמא, היא צריכה להשגיח על עצמה, כשיוצאת לעבוד, אני חוזרת הביתה עם מספיק כוח, ונשאר לי זמן. עכשיו עוד דבר, ניקח פטנט פשוט. אם יכולנו לעשות, להשגיח, שכל ילד יקבל יום אחר. יש לפעמים שהחלשים מקבלים יותר, זה לרוב קורה. כי הם צריכים אותנו יותר, ואנחנו נותנים, אבל הטובים גם צריכים אותנו. הפנאי מנחם מגור אמר פעם שצריך
להקדיש לכל ילד את הרבע שעה כל יום. לך תעשה את זה, זה בלתי אפשרי. אבל לפחות נזכור שפעם בשבוע עבדתי על כל ילד, נתתי לו את הרבע שעה שלו, את הנקודה. ולפעמים גם כן, ואני אגיד, אמא שעובדת הרבה מחוץ לבית, לא להביא את העבודה הביתה, לא להביא, לא לאבא, לא אמא, כמו שמעתי מקודם לחבות טלפון, עוד יותר היא צריכה לעשות מעבר. אני רוצה להגיד על העבודה, היה לי חבר, יותר מבוגר ממני, אבל שמעתי ממני משהו מאוד יפה. הוא למד בכולל, היה לו דקן ארוך, יש לו עדיין, 120, דקן ארוך, למד בכולל, הדקן היה מקופל פנימה. כמו שעושים, אתם יחסים, יש מקופל פנימה. הוא יצא לעבוד במנהטן, נסע כל יום למנהטן, מניו יורק, הוא הוציא את הדקן החוצה. אז שאלו אותו, מה? איפכה מסתבר, על הפוך זה צריך להיות. כשבת בכל, היית על אף, אז תוציא את הדקן. כשהלך למנהטן שם עם הגויים, אז שם אתה מוציא את זה, שם תקפל. אז הוא אמר, לא. כשהייתי בכולל, זכרתי מהשם כל הזמן. הייתי קונקטד. היה לי מטען כל הזמן לתוך חשמל, הבטריה לא נגמרת. אמרתי, לא היה לי שום ביד, אני לא הייתי צריך את הדקן גם כשיזכיר לי בורי עולם כל הזמן. הייתי מחובר, אני לומד בכולל, יש לי טילים, יש לי סידור. אמרתי, אבל כשיצאתי לבות, נכנסתי למנהטן לרחובות שם, הבטריה נגמרת כל הזמן, הנה צריך לתנה, תנה. אז הוצאתי לי את הדקן, בוא תזכורת, מי אתה? מה אתה? ככה אמר לי עוד מישהו, סיפר לי את זה, כסיבת הסיפור הזה, שהוא הוציא את הציציץ החוצה, כל אחד עם הסימן שלו וזה. זאת אומרת, גם נשים, כשיוצאות לעבוד, צריכים לעשות תזכורת שיידיש אמם, שהיא לא מאבדת את זה. מה התזכורת שיכולה לעשות? אמרתי, אישה שלא עובדת, מותר לה לפעמים להוציא שניצל מהמקפיא, שניצל תירס, ולעשות ארוחה מהירה וזה. אמא שעובדת צריכה להוציא את הדקן, את הציצית שלה, אוכל מבושל, חם וטוב, להיות אמא למהדרין מן המהדרין, יותר אמא מאשר זה. כי עבודה סוחפת, עבודה גוררת, לפחות צריך להשגיח לראות דברים, כן, פעם בשבוע יש חופש עד לבשל, לא משנה מה. אבל לתת את ההגשת של הבית, שאמא תדע לחשבן את זה, לעבוד, לצאת לעבוד, נכון, לצאת לעבוד, כי יוצאים לעבוד. אבל לזכור שנשאר עוד מהבטריה, נשאר עוד כוח, ולהשגיח שהבית יתנהל על הבית, לא הופך להיות. כי אז אם האבא עובד ואמא עובדת, והילדים נמצאים, ועד הכלים הטכנולוגיים האוטומטיים נמצאים, כי הם כמה שעות לא בבית, מה יעשו? מה יגידו להם? למה הם יעשו? לא ישחקו. עם מי הם ישחקו? מה הם יעשו? אז צריך באמת לראות היום, להשגיח לראות, לעשות כל דבר עם חשבון, אחד ועוד אחד זה שתיים, לראות מתי להכין. עכשיו מוצא שבת ארוך, יש לנו זמן לבשל לכמה ימים, זמן לשחק איתם לכמה ימים, וצריך לראות באמת מה אנחנו עושים, לא לחסק כל כך הרבה מהבית. כמה טוב היה פעם, אתם יודעים שבנות לא למדו בבתי ספר, עד מתי? עד אחרי ההשכלה. שר השניר, 100 שנה, אולי אין 100 שנה יש. כן, פחות מ100 שנה. ילדים, בנות, התחנכו בבית. הם היו מהאימא, הם היו צמודים. הסיבה הפשוטה שהיום צריך את זה, כי היום יש לכל אחד מאיתנו 10 עוזרות בית לפחות יש לכל אחד מאיתנו. לפעמים, לי יש 12 עוזרות בית, לכם יש 10 לפעמים חלק. אם תשאלו איך, פעם האמא הייתה צריכה את הבת לחבץ כביסה, איך זה היה? יום שלישי הלכו לנהר, דופקו על הבגדים, אז היא הייתה צריכה להביא מים. לא היה ברס, יש לנו עוזרת בית היום שנקראת ברס. עוזרת בית, מכונת כביסה. עוזרת בית, מייבש. אז יש הכל עוזרות בית, גם הבלטות עוזרות בית. כי פעם היו חול והיו צריכים להפוך חול ולהביא חול. היום זה, אין מה לעשות. בשימום, בבטלה, שם ירחם מה שבטלה מביא. אז היו צריכים לייסד בתי ספר, אבל ילד מתחנך בבית. הבתי ספר מכניסים קצת קדושה, קצת לימודים, תפקיד של ההורים לראות שהילדה תלמד, כי הלימוד גם מכניס לאיזה מסגרת, לאיזשהו דבר. אבל אי אפשר רק להגיע הביתה מעבודה. זכותים, עכשיו איפה למדת, מה עשית? כי אז הם לא יצאו קשר איתנו. אז צריך להשגיח ולראות איך אנחנו מדברים בין שניהם, מביאים את שתיהם. עוד שאלה? לא.
ילדים נשואים, איך שאומרים קשר? שאלה טובה, וזה מעבר לשאלה טובה. כל גיל יש לו את הנעימות שלה ואת הקשיים שלה. הנשואים, כשהם מגיעים הנשואים, זה עושה לנו בעיה, עוד סגנון בעיה לקטנים שהם בבית עדיין. כי הקטנים שהם בבית מרגישים שיש להם אחיינים ואחיינות אותו גיל, ולפעמים מסתכלים על הקטנים ולא עליהם. מצד אחד זה חגיגה, אני אומר לבנות הקטנות שלי, יש לך, את הולכת לבית ספר, את אומרת, יש לי אחיינה, אחיין נולד, אז יש לך שמחה, כל דבר מביא את הכיף שלו, וכל דבר מביא את הצד השני. אבל גם עם האחים הנשואים, וגם עם הנשואות שלנו, יש לנו עדיין כוח להשפיע, והם צריכים אותנו. מאות. לא כמו פעם. פעם התחתנו, עפו מהקן, וקימו בתים. היום מתחתנים צעירים גם כן, ומעבר למתחתנים צעירים, הניסיונות עדיין עובדים ועדיין פועלים. להישאר בקשר, לרוב עם הנשואים יותר קל לנו קשר, כי הם מתקשרים או מתקשרים אליהם. מתקשרת לבקש רספי, מתכון, איך עושים זה וזה, מתחיל שיחה. הולכים לקנות ביחד בגדים, הולכים. יש את הזמן, אני אומר לפעמים אני מגיש שלגדולים יש לנו יותר סבלנות. לקטנים אנחנו צריכים את הסבלנות גם כן התבגענו. אין לי את ה... כשנולד לי תאומים, הקטנות שלי הן תאומות. אז מישהו בירך אותי, אמר לי שככה יאכלו בירושלים. הייתי בן 40 ומשהו, כשהם נולדו, אז הוא יאכל לי, כשהם יתחתנו שאני עדיין יהיה גזינתי כפריש משיגה. זה כאילו צעיר משוגע, אמת. כאילו כשנחתן אותם שאני עדיין יהיה אמת. אמרתי, לקטנים האלו, אין לי כבר את הסבלנות, אני כבר לא בגיל. כדי לשחק איתה, לדעת מה קורה בבית ספר, ומה למדתם, ולהקשיב ולזה. ולפעמים לנכדים יותר יש סבלנות, זה הטבע, לנכדות, והם רואים ויוצאים להם העיניים. ולנשואות אני פחות דואג, להם אני הכי פחות דואג. יותר דואג לאילו שהם נחשב בבית אצלי הקטנים, שאני לא אדלג עליהם. כי עם הגדולים אני מדבר, זה אנחנו מדברים כבר עם המוח, זה כבר סגנון אחר לדבר, הולכים ביחד. צריך להשתדל לא לשכוח מאלו שאיתנו בבית, לתת להם את הספייס, מה הם עכשיו, מה הם צריכים מאיתנו עכשיו. ובגלל שבסדר שאצלי זה כבר פעם, וזה בכל. יש דברים שזה נראה לנו כל כך פשוט, כבר אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים. לא, הם עוד לא שמו את זה, הם עוד לא יודעים את זה. לתת להם גם כן את הצליחות שהיה לנו לגדולים שנתנו, שעד היינו בהתחלה ונתנו להם את זה. גם לקטנים צריך לדאוג לתת את זה. אבל קשר, הרי תקשורת זה קשר. תקשורת נקרא קשר, איך נבנה קשר? לדבר כשמדברים. עוד שאלה אחת אם יש, או אם אין, אז אני אסיים את זה עם נקודה אחת על... המסר היה מובן, אז אני כשיש פחות שאלות אני יותר אוהב, אני אומר שסימן שהבאתי את המסר טוב. דיברנו על המסר, על שני דברים, לתת חוויה כדי שיהיה יכולת שלהגיד את הלא. וצריך לחבר שמחה בבית, אבי אווירה בבית. השבוע יוסף הצדיק פוגש את שר המשקים ושר הרופאים, שהם חולמו חלום, חלום לא טוב, או לא ידעו, פסל החלום, וראה אותם שהם זועפים. ראש אומר זועפים עצובים. זועף עצוב. יוסף שאל אותם, מדוע פניכם רעים היום? למה אתם נראים רעים היום? בוא נחשוב דקה. יושבים בכלא, אין יציאה משם. זה לא כלא היום, חמש כוכבים ותעודת בוגרות שעושים והכל, ונבטה שלמה. לא, כלא היה כלא. ופרעה מלך מצרים, זה רשע, הם לא ידעו מתי יצאו ומה זה. יושבים בכלא, שאל אותם, למה אתם נראים רעים היום? אתה יכול להגיד לי, איך אתמול הוא נראה טוב? כאילו, אם הוא שאל אותו, מדוע פניכם רעים היום, זאת אומרת, שאתמול הם כן היו נראים טוב. זה לא מובן. פניכם רעים היום? איך אתמול הייתי נראה? אתמול כן טוב? סימן, אנשים היו נורמליים פעם. הכנסתם אותם לכלא, הם נכנסו לכלא. אתה חושב שאתה תשבול לי את הרוח, את הנפש גם כן? אוקיי, את הגוף הכנסת. החידה מביא ביוצב אוימץ. מביא שם היה רופא של מלך,
שפישל. פעם, ואם פישל, הרופא פישל, כלא. אחרי כמה חודשים ייתנו לו משפט. אחרי כמה חודשים המלך ציפה, כשהוא יוצא למשפט, הוא יראה מישהו רזה, אכול, פנים נפולות. הוא יוצא, מנש, בן אדם, נראה יפה, זיו פנים והכל. מלך של, לא ישבת עכשיו בכלא? עד עכשיו. איפה היית? ברחת כל לילה? איך אתה נראה? מלמה, אתה מלך יכול לקבול אותי את הידיים והרגליים, את הגוף, את הנפש ואת הרוח, אתה לא מסוגל לשבור. נשארתי, אתה רואה, מקרין את הנפש ואת הרוח, ולא את זה. אני, אם יוסף שואל אותה, מדיע פניכם רעים היום, סימן שגם כשיושבו בכלא, גם כשהיה רע להם ומה להם, אבל לא פניכם רעים. והם אמרו, זה אוהפים, רש"י אומר, עצבים, יוסף אומר, אני לא יודע, זוהב, עצב, עצבות, תיקח כל מילה, זה רע, פניכם רעים. הוא לא שאל אותם, מדיע פניכם זועפים היום? כי יוסף אומר להם, מדיע פניכם רעים היום, זה רע. בבית שיתנהל טוב, למרות הקושי, יש לפעמים קושי בבית, יש לפעמים שלא הולך טוב, יש לפעמים קצת חושך, קצת זה, צריך לזכור, הנפש והרוח שלא ייפלו. להיות כל הזמן בחוויה של בית, נעים, שמח, הבורא עולם מנהיג אותנו, למרות שהגוף לפעמים יש לו איזה סבל, יש לו איזשהו דבר, לתת לילדים שהם גודלים בעדת צמיחה של משהו נעים, משהו נחנת. נחשוב דקה, לאיזה בית אוהבים ללכת? לבית שיש חיוך שם, בית שמשרה את האווירה טובה, שמגישים שם, שם נכנסים. זה הבית שאנחנו רוצים לתת להם עם הגשה טובה. ונזכור, אין רע, לא לראות רע, לחיות עם טוב, עם נעימות, עם זה, וכך נקנה להם את הערכים של בית, את המשפחתיות של הבית. יעזור השם שכל אחד יצליח ולגדל זה לברך השם, ונהיה קשורים לקודש ברוך הוא. אמן. זה הכבוד.